שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכת ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדויות שבעזרת השם אנחנו נעשה אחרי זה, כולם הם מוקדשים לרפואת שירה, לרפואת שירה בת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכת. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? מה כל כך מיוחד? השבוע הזה של לא היה בעצם שבוע שעבר, כי השבוע הזה זה השבוע השלישי של הקמפיין שלנו. אמנם עוד לא הגענו ל-770, אבל בדרך כרגע יש לנו 672 מנויים. ואם כל אחד ואחד ממכם, כל מי שבעזרת השם יצפה בהתוועדות הזאת, אם כל אחד ואחד מכם יתנתף ויתאמן בלייק, אז בעזרת השם עד ליום המיוחד ג' תמוז בעזרת השם עוד נתקל להגיע ל-770 מנויים. אז חוץ מזה שזה השבוע השלישי של הקמפיין שלנו, זה גם פרשת בעלותך. ובפרשת בעלותך אז מסופר על אהרון הכהן, על זה שהוא מדליק את הנרות. ורש"י הוא כותב לי, למה נשמחה פרשת הנשיאים לפרשת בעלותך? כי אהרון הוא ראה
שכולם מביאים מתנות וחורבנות ודברים, והיה עצוב למה כולם מביאים ורק אני לא. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תעשו, אתה, רק אתה תתקל להדליק את הנבות בבית המקדש. אז אל תעשו. ואני פרטת בעלותך היא נשמחה לפרטת הקורבנות של הנשים. ושבוע הבא זה גם כן שיהיה התאריך המיוחד כ"ה כ"ה סיוון, שכ"ה סיוון זה ההילולת של הרב מרדכי אליהו. הלל וסולל. ולרב מרדכי אליהו היה קשר מאוד מאוד טוב עם חב"ד ועם הרבי. והרבה זמן לא למדנו מיימר, מאמר של הרבי. אז בואו נלמד. ועלי זכות את הנרות אל מול פני המנורה יזהירו שבת הנרות מדייק. הרבי הריין בא למעצר והגיעו לבמאמרות ברמת של זה שבהתחלה הוא אומר בעלותך את הנרות סתם ולא מזכיר את המנורה. אבל רק אחרי שהוא מזכיר את המנורה
מזכיר את המספר שלהם. ואז הוא אומר, ויעירו שבעת הנרות. וגם צריך להבין תוספת מאמר ארוך, וגם צריך להבין מה שכתוב על מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. הרי פני המנורה הוא נראה מצוי, והיה צריך להגיד אל מול פני הנרות להירו, ולא אל מול פני המנורה. מול פני המנורה להירו שבעת הנרות. הרי פני המנורה הוא נראה מצוי, ובוודן צריך להגיד את מול פני המנורה להירו ששת הנרות ולא שבעת הנרות. ונקוד את הביאו בני שהנרות שעליהם נאמר בעלות חכה את הנרות. והנרות שעליהם נאמר יאירו שבעת הנרות ונבות סתם. הם שתי עניינים. אחד, בעלותך את הנבות סתם. זה הנשמה. למה ככתוב נרשם נשמת אדם? זה הראשון. השני זה כמו שהנרטיבת שלו לעלות למעלה, ככה הטבע של הנשמה להתאפק בצורת ובמקור. אלא שבין הנשמות של בריאה ינשיר הזה. טבע בטבע, טבע הרנסות שבהם ובאלם, ועבודתו של אהרון היא לעורר ולגלות את הטבע הרנסות שבאת הנרות קי על המרות שברקי השמיים. כדית במדוון שם נתקנו שכול כנגד העולם, שכל הניזנים שיהיו בבריאת העולם היה אותו דבר גם במתקן.
והמנורה שהייתה במתקן היא דוגמת, היא דוגמת יהיו מאורות ברכי עצמם. מה שכתוב שהעירו שבעת הנבות, אף שבמאמר יהיו מאורות כתוב, הבעיה שלוקים את שני המאורות. ובגוימר הוא פיסמת וירח זה קרי המאורות. אבל בפרטיות ישנם שבעה מאורות. וזו בעלותך את הנבות. שואל את זה עבודתו של אהרון. להעלות את הנרות שהנתמות של בריאה יצירה ועשיהם יהיה בהם את הרצון לאלוקות בגיל. על ידי זה להירון שבעת הנרות שנעשית תוספת אור והמאור יהיו מאורות על דרך שרה הוסיפה על המאורות. והנה מידן שבעלו יתחו את הנבות לפי הפסוק של הפסוק זה מדבר על נרות המנורה. אז מובן שזה שבעלו יקחו את הנרות בפנימיות. אני לא נמצא. זה שבעלו נכון את הנרות בפנימיות העניינים חי על הנשמות, וכי הנרות בנשמת הן בפנימיות של נרות המנורה בנשף לזה. שהנשם אתם נבט בכלל הם נבט המנורה. וזה שבמנורה היו שבע זה מפני שהנרות של הנשמות זה נכלל לשבע סוגים. ואף על פי זה צורך להבין טעם השינוי בלון שנכתוב שבנרות המאורות כתוב יאירו שבעת הנרות, ובנרות של הנשמות כתוב בעלותך את הנרות. ויובן זה על פי מסוכות בליקוטי תורה של בעל התניא הרבי הראשון של חב"ד. אז מה כתוב שמה? כתוב שמה ששבע הנרות של המנורה הם שבע סוגים של בני ישראל בעבודת השם.
יש מישהו שעובד מאהבה. ויש מאהבה קריף פייס. מגבור. וכל ויש למר. דנזל שהצוות סוגים אלו אף על פינת החילוק ביניהם זה רק באופן העבודה שלהם בכל זאת נקרא צבע נרות ומזה שהנשמה היא קרויה נר. משמע שם שבע סוגי שמות וכיוון שאני נבראתי לסמן את קייני ובפרט להגיד שאני לא נבראתי אלא לסמת את קייני לחן החדוך באופן עבודתם. זה נוגע לעצם המציאות שלהם. ועל פי המזרח במקום אחר, בדיוק לנסון רג'ל, אני נבראתי לסמן שתכוני. זה שעניין של האדם ולסמן שתכונו. ובנוגע לבריאתו, רגעת הנשמה לבריאה, אבל הנשמה עצמה, כמו שבבחינת תורי, למעלה מבחינת התברת, כיוון שחלק לא יקומים על ממין, אינה אמצעי לידי עניין. וגם לא לעניין של סמן שתכוננו והתכלין שבא בעצמו. מובן שהתחלקו את הנשמן באופן עבדתם היא רק בהדרגת את הבראתה ובלמד עם המהות שלהם. זאת פנטיינת לומר בעלותך את הנבות נבות סתם ולא את סביבת הנבות. ולרמד שעל ידי הנשמת בעלותך את הנרות היא גם בהדרגה לתורן שלמעלה מתחלקות נרות סתם לנשמו בולד מהמיימר שבעלותך את הנרות ובנשמת של ביעה. למה? זה כיוון שעל ידי ירידתם לביעה, לבריאה יצירה ועשייה. טבע הרצון והעליין שלהם ובעליהם אז לכן צריך לעורר ולגלות את
צבע העלים שלהם ועלים שחורת הניבות. הוא התחלת העלים. אבל על ידי זה נעשית בהם אחר כך עליהן העלית יותר ויותר. שהם מתעלים למעלה. יותר גם מכמו שהם היו לפני שהם ירדו. ויובן זה על פי תורת הרב המגיד. הוא היה הרב של בעל התניא, הוא היה אחרי הבעל שם טוב. על הפסוק בעלי שחות הנבות, שהנבות זה המצוות, כמו שכותב כינור מצווה, כמו שבנר שורה אור, ככה המצווה הפנימית, האור שלה, זה אהבה ואורה. ופירוש בעלי שחות הנבות, זה פירוש עד, וגם אם הוא שתעלה את עצמך עם המצווי. ועלי ילמוד פני המנורה להפנים יום. ועד דרך, אתה כותב, וידבר עליכם מן כל הדברים האלה ללמור. אני חייבה להדליקך. שהכוון שכל המצוות, כל הדברים האלה יהיה לאמור. שהאדם יחשוב ויאמר, אני חבלה יהיה לך. היינו אהבה ועירה. רנשי טבן, אנכי ולא יהיה. וגם רנשי טבן, אהבה ועירה. זה אנכי ואהבה ולא יהיה לכם, זה עירה. על פי, על פני פירוש פנימיות, שהפנימיותו הקודם ברוך הוא. וזהו, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנבט. שימשיב את השם יבינן, אהבה וירה ותפארת וכולן. ולכאורה הכוונה בזה זה פנימיון, זה בהפנימיון למצוות לצטיינים. שאל את זה כאילו המצוות באים לאב עבירו, וזהו שנך ולא יהיה. כלל את כל המצוות זה רנשי טבן, אב ואירו.
את הפנימיות שלו, היא כמו אור הנר, שהאור והנר הם דומים זה לזה, ועל ידי זה נמשך בהם אחר כך פנימיות נעלת ביותר. על פני, על פניי, אמיתית הפנימיות של הקדוש ברוך הוא. ועל פי זה יובן גם הכן שעוד שני העניינים, שבעדתך הנורות והפעול, שהנורות והנשמות, גילוי טבע הרצוף והעלייה, בנשומת לביאה, בריאי יצר ועשי, ונשאל את זה, נעשה בהם עדיה למעלה יותר, כמו, גם מכמן שהיו באנשים. לפני שהם ירדו לביאה. זה שאני שומע מתעוררת ברצון, אהבה רבן שלמעלה מטעם ודעת, שטות דקדות שהגם שעליון זו אל מול פני המנוירו, בחינת פנימיות, ידרגו הרנסונת הפנימיות, דוגמת שאב אווירו, שנמשוך עם הלדי ימית ואין, ועד הדיני, היא מתעלית למעלה יותר גם מקמון שהייתה בעצמית. הדרגה השנייה של פנימיות על פניי. ואיננו שאני שומר גם קמון שלמעלה. דוגמת הבן, כמו שנמשך ממי אחריו, אבל אין שמני שומע, כמו שמשמשת בעצמו שישבו. בדוגמת הבן, כמו שהוא במי החאבתנו, עוד לפני שהוא נמשך. הנה בגדר המשך הבגילי, ועל ידי עבודת הנשום בבידתה, למטה לעורר או לגלות את הטבע. הרנסוף העליון שבזה שהיא דוגמת טבע הגגויים שהבן מתגעגע אליו שלו. הנה, אם כבר הזכרנו שהבן מתגעגע אליו שלו, אם כבר הזכרנו את המשפט הזה, הנה, אני כבר שנה בערך שלא הייתי אצל הרבי, אצל אבא שלי, ואני מאוד מאוד מתגעגע לשם. Mm.
על ידי זה מתגלית עצם הנשומק כמו שהיא מתרשת בעצמות. למה? כי לגבי דגת הנשומת בדוגמת הבן שנמשך ממי החאב העדי לביע ומכל שכן הרד למטה בעל המדרוגתמי מתעלמת ומתתרת את זה וכידוע שרק הנשמות והנשילות הם נקראים בשם בונים. וזין שגם בבידתה למטה בבחינות בן בגילוי שהרשו הבעלי שלה הוא בגילוי כבן המתגרגל. אל אביב הוא על ידי גילוי אין שמני שומר כמו שהיא במוח האב. עוד לפני שנים שוק שלגבי דרגתו אצילת ובביעה הם בסופר. אך למה הם באו? ועל פי ג'ינג'ינג לבר מסוכות בליקותי תירו על הפנסוק ראיתי והנה מנורת זהב כולה וגוי מהר זה דבר השם עמד את דרובב לי. שאני שייך למנירו לדבר השם את רובבל שדבר השם מקור נשמת ישראל. ומה שכותו דבר השמן דרובה ולא כישראלן בזמן קודש בבל נקראו בשם דרובה בל. השם ושרת לי בארץ בדרובה ולמלשון זרוע בבבל. וזה יצריכות של מנורת זהב עם דבר השם מדרובבל ככלל עצמית מנשואל נקרא עם מנורה. ולכל אינו מובד מנוגה לעניין מנורה ישראל הם דורים בבבל ואין שלמה. הביור בזה שלכורה של מובן מה נוגע לעניין המנורה שקודם דרום בבבל ואין שלמה הביור בזה. אז על הפסוק הזה על שידוע בדין שהרד של החלוט שנקרא בשם זריעה
וכקוון הבעירית אינטלנטור החליה. בדיוק מתדוי הבארץ, שהיא בשביל עצמך, בריבוי, זה כלום אדם תורה עשייה, אין לך נתקום הקורים. וזה עשייה חוץ לדמיני זה. שמנורת נעב עם תרופה וכעניין שבעלותך תנבות דדן שנתבר לעיל שעגילו שלשום הנשום הוא על ידי עבודתו בבידתו למטה הוא ובכללות בעיקר הגילוי הוא על ידי העבדם של ישראל ברגעתם בפרט בגלות. ולכן זה נקרא ישראל כאן בשם תוך בבל על שם שיות רואים בבבל בכדי דרמת שדווק שגם בזמנו גלות ישראלים מנורה שגם כאן שרני היא שונה בגלות הזלב ער יצירה מישהו שהשארית בגלות יצירה של ידה נעשה שמחה בריבור גדול יותר בעלון שכות הנבות. אז ונקמות על הפבל שבעלן שכות הנבות כעד הנשומת יקרא להיות שלהם הוגיל לשאות המקמות למשרות באסמות עוד לחשוב גם לפבל שבעלון שכות הנבות קיה למשווה שהעליין שלהם ישנים שרבה מעצמות שעלידי ששבלם מקיימים את המשווה שעשבן שנשמת שרואה לבי עצמת אז הם ממשיכים באמת גם במשביל ואז על ידי זה שישרואה להם מקיימים את המשוות אז הם ממשיכים באדמות אבן שרבה וחוקן ללמטה ועל ידי העבודה שבעלון שחולת הנבות וגולמר שיעירו שבעת הנבות בכל העניינים דלהם מקרבים וממהרים את האיש הזה ולא ידקויים שיהיו בגיול המדיד והשלימו על ידי הרבי
להשליט המלך המשיח על ידי משרחתנו. וגם לפני שבימים האחרונים שחוש הגולות יהיה לכל בני ישראל אור במצוותם עד ידי שכל אחד יש אור וחיות בעבד ישראל ודי מהרוד אין שעות קיימיו שבלילה קיימיו בבינת משרחתנו יהוה בגולנו וידיכנו קיימים לארצנו שאל תיעלי בעלית ובכל העניינים בתכלית השלימות, בפנימיות וברוכנית, גם יוחד. אמן. ונגמור את התוועדות המיוחדת שלנו. תוועדות ערב סבן פרדס בעלן שלך. שצריך שאני רוצה שיהיו מעצמם. בתקווה גדולה שעכשיו נזכה כולנו ביחד לחזור ולהתוועד עם הרבי בעיר הקודם, שזה בירושלים ובהר הקודם. שזה בהר הבית, בעזרת השם בית המקדש שפועל מסגד אל-אקצא. ובבית המקדש השלישי, ותכף מיד מאמין, לחיים, לחיים ולברוכים. ושבת שלום לכולם.